קורה חברים? והיום אני עומד לשחק במשחק הזה בערוץ גיימינג שלי, אז בואו נתחיל את המשחק. אוקיי, אז עכשיו הכל טוב, בואו נראה מה לא יכול לעשות. לא, נו באמת. אוקיי. מה זה? מיסטרי בוקס. אוקיי. יש! לא יודע מה עשיתי, אבל אוי לא, מה פרסומת? אוקיי. ממשיכים לפה. יפה, 95. יפה מאוד. כן. יאללה. אוי לא. מה קשור לקנות? יאללה. בוא בינתיים נצייר. אוקיי, סבבה. לא, בעצם לא יודע אם סבבה, זה לא נראה כאילו אנחנו כל כך עומדים לנצח. זה בסדר. או לא, יש. כי כנראה אני אשם. כן, ידעתי. בסדר, הכל טוב. אנחנו הולכים אחרי הפרסומת. זה פרסומת של אותו משחק, רק בהרבה יותר גרוע. אוקיי, שימו לב, יש לי... אוקיי חברים, יש לי את זה, שזה מטורף, ויש לי את זה. סבבה. יאללה, עוד משחק. כמה זה בכלל... לא יודע אם בסגל שתיים, אבל... יש. יאללה, באמת זה אחלה טנק. לא, יש. אוקיי, המטרה שלי פה הוא לנצח את המשחק הזה, ורק אז אני עובר למשחק הבא, כמו זובה או משהו, או ברול סטארס, נראה לי זובה עדיף. אז בואו נפוצץ אותם, יאללה, ויש. אוקיי, תרשמו לנו בתגובות מה בא לכם, זובה, ברול סטארס, אני יותר אוהב זובה, אז בואו נראה מה אתם יותר אוהבים. אוקיי, בואו נראה. ראיתם ככה אני משיג יותר כסף. הרבה יותר סיכויים שאני אנצח. יאללה. אוקיי. אתה יכול לעשות את זה. האמת זה לא נראה ככה, כי אני בטח אפסל בהבא. בזה. יאללה. נעשה פרסומת, מה אתם אומרים? יאללה. אוקיי חברים, יאללה בואו נעשה קצת כאלה. יאללה. זה לפה, יפה. וואלה, יש לנו הרבה כסף. כי אני יודע שאני מבזבז עד הסוף, אבל... זה לזה, כן. בוא. אוקיי, רגע, זה לפה. יאללה. סבבה. משחק הבא. תמיד בפרסומות הם תמיד עושים בכוונה מינוס, זה מעצבן. המטרה שלי לנצח פה את המשחק, אז אני מקווה שזה יקרה. אוקיי. ויש. אוקיי, יאללה. כן, נעשה את זה. אוקיי. ממשיכים. יש לנו קצת כסף עכשיו אחרי שבזבזנו את הכל. לא באמת, חס וחלילה באמת, במשחק, ברור. יאללה, אוקיי, אין סיכוי שאנחנו עושים את זה פה. יודעים מה? זהו, החלטתי. קודם כל, בואו נבזבז כל מה שאפשר. אוקיי, אי אפשר עוד. זה. ניתן לו הכל, יאללה, מוכנים?
חוץ ממנו. זהו, אין סיכוי שאנחנו נכשלים. קבלו. רגע, מה זה העולם הזה? כמה כסף? יפה. יפה באמת, אחלה. עולים פה הרבה כסף. כבר הייתי פה, אבל סבבה. עכשיו אני חוסך שוב, כן? תראו איך זה נראה כאילו חזק. נראה לי עושה את זה פשוט. נראה לי לנצח עכשיו, קבלו איזה חזק. יאללה. אוי, לא, בבקשה. נו, שדרגתי את הרובה אבל. בוא. איזה באסה. יאללה, בוא נשדרג בו. לא נשדרג אותו. יאללה, חוסכים. מה זה העולם הזה? גם הרבה כסף. אוקיי. זוז לי מהעיניים, קוסקוס. יאללה, נסיק כאלה. אומייגאד, מה זה? יאללה, להרוג אותם, עופו לי מהעיניים. יאללה, עוף. מה אתה מורה? בום. אוקיי, רואים פה. באמת, משיגים פה גם הרבה מאוד כסף. למה פה יש כולה +1? פה, הנה, זה נראה כאילו לימד לנצח. תראו כמה רחוק זה יורה. זה פצצה. זהו, אני לא נוגע בכלל. לא נוגע. מה זה היה? אוקיי. רגע, אוי. למה אני נכשל? קוסטה ריקה. איך אני אנצח את המשחק הזה? תגידי לי. בוא. פינק. יאללה. חבר את אלה. יש לנו את זה. יפה. עוד כאלה. משחק אחרון, אם אני לא מנצח, לא מנצח. אם אני כן מנצח, עושה עוד משחק, ואם אני מפסיד בו, מפסיד בו. בא לי כבר לנצח למשחק הזה. למה? אתם יודעים, לעבור לעוד משחקים. אני כבר בעוד משחקים, כן, פשוט יותר להתמוקד בהם, ממש. בא לי למחוק אותו, כאילו, אני יודע שאני מנצח. מה קשור פרסומת? אוקיי, ללכת זה. אוי, לא. לא! עשיתי בסוף את ה-60? מה זה אחר הזה? הנה, עשיתי את ה-15. נולך ממני, הסתום. עזוב אותי בשקט. זה מאף ממני. אני רואה את הרובה. בוא לצייר לכם איפה הוא. לא ראש. הנה, רגע. מה? איך נכשלתי? אומייגאד. טוב. תודה רבה שראיתם את הסרטון הזה. ויאללה, כסף. רגע. יאללה ביי.